יום לפני שעה בשעה 2 החל הסגר. כפי שניתן לראות, יש מכוניות בכבישים. זה בהתאם להנחיות הסגר. אבל זו תחושה מוזרה. תחושה מאוד מוזרה. להתחיל שבועיים, שלושה שבועות של סגר. זה נקרא סגר מרצון, למרות שהוא נכפה עלינו על ידי ממשלה, אבל אנחנו, ברצוננו, מקיימים את ההנחיות. אני מקווה לפחות שמשפחות עם ילדים יהדקו את איכות הקשר ביניהם וייצא מזה טוב, שאנשים גם יוכלו לקרוא ספרים שהם כבר מזמן שכחו מה זה ספר, ושהחיים לא יהיו רק עבודה. אבל ליבי ליבי עם אלה שמובטלים, ליבי ליבי עם אלה שהוציאו אותם לחופשה מאולצת, ונקווה לטוב. אני מקווה שאלוהים יפתח את כל יכולותיו ויעזור לעם ישראל, ושסוף סוף גם יימצא החיסון התרופתי לקורונה. אני משתמש בחיסון טבעי ביותר שנקרא הומור ואהבת לרעך כמוך. נזמין אתכם גם לעשות זאת. חג שמח, שנה טובה.